יבוריאן, בועט! כדור קרן לבני יהודה. פרצה הגיעה. הוא יודע לנצל את הכוח שיש לו ואת הבעיטה המצוינת למזלו של הפועל חיפה. מילה טובה גם לקאלה, שלא לוקח סיכונים ושולח את הכדור הזה לקרן. קיוואן שוב משאיר את עוזרלי מאחור. עכשיו הגבהת הכדור שלו טובה, והכדור של גל הראל עושה את הדרך לרשת. הפועל חיפה עולה ליתרון של 1-0. שפו להישאם קיוואן על העבודה שהוא עושה באגף. ושפו לגל הראל שכובש את השער השלישי שלו בליגת העל. הוא מעלה את הפועל חיפה ליתרון של 1-0, ובהזדמנות הזאת מעלה את הפועל חיפה גם לראש הטבלה, נכון לעכשיו. אמרת הישאם קיוואן בצד שמאל הוא חוגג, הוא עושה כמעט את מה שהוא רוצה במקרה הזה, לעומת ההתקפה הקודמת, הרימה רמה טובה מאוד, והבעיטה לשער גם הייתה מצוינת, אבל הייתי נותן קצת אחריות לאיינוגבה בגול הזה. רלי, יופי של עדיפה, קאלה עודף לקרן, בעיטה טובה, עוברת את החומה, קאלה ערני, קאלה עודף. אל הראל, כובש שער היתרון של הפועל חיפה, אל הרחבה, ואיינוגבה לא בכושר היום, ואיינוגבה לא במרוכז למשחק הזה. לא יכול להיות שהגנה נותנת לכדור כזה בתוך החמש לחלוף או לעבור ובלי להרחיק אותו. אבל בפעם האחרונה זה היה בעונת 2004. הראל היה קרוב. הם לא מוכנים לכדורים האלכסונים האלה, במזל, הרבה מזל היה בהתקפה הזאת שלא הסתיימה בשער. עדיין רלי, יבוריאן מגיע ובועט את הכדור הזה לחוץ. באיזה מתפרצת. שלומי לוי, יש הכשלה ויש שריקה ויש כדור עונשין לזכות הפועל, לזכות בני יהודה, אבל גרינפלד מסמן שהבעיטה הזאת היא בעיטה חופשית מחוץ לרחבה. הצצה לעבר הכוון, סוג של התייעצות. אייל בן שמעון מסמן, בואו נראה, שלומי לוי כאן, אסור לו חרמון מכשיל מחוץ לרחבה, החלטה נכונה, וגם אם הוא הראה על הנקודה הלבנה, טוב שהוא התייעץ עם הכוון, כי העבירה היא מחוץ לרחבה, וזה ששלומי לוי נופל בתוך הרחבה, אין לזה שייכות. ההחלטה היא החלטה נכונה, השריקה נכונה ב100%, והבעיטה לחוץ. כדור קרן. דור הקדומה. אי אפשר לדעת שום דבר, 1-0 זה... אי אפשר להגיד שום דבר. הנה זה בא! 2-0 להפועל חיפה! גל הראל כובש! גל הראל מנצח את המשחק! גל הראל מנצח את בני יהודה! 2-0 להפועל חיפה! מה עוד לא אמרנו עליו? שהוא ילד בן 21, שהוא אח של שי הראל, שיש לו רק 30 משחקים בליגת העל, ותראו כמה יפה הוא עושה את זה. טק, מעל איינוגבה, וכדי לתת אינשורנס לשער הזה. עשה כאילו. הוא מגבה אותו, וסוגר עניין. הפועל חיפה 2, בני יהודה 0. יבוריאן. לוי, יבוריאן מחכה לכדור הזה בתוך הרחבה, לוי בועט, קאלה עודף, וורד מרחיק. ליפניה, וכמעט השלישי, כמעט השלישי. איינוגבה ביום חלש. איזה החמצה, קיבל כדור מצוין, 5 מטרים. גרינפלד סוגר עניין. הפועל חיפה מנצחת 2-0 את בני יהודה, חוזרת אל המקום הכי טוב בליגה. תאמינו או לא, 9-9. זוהי הפתיחה המהממת של הפועל חיפה אחרי מחצית ראשונה מופלאה, עם קצב משחק ענק, עם שליטה ברורה בכדור, עם הכתבת הקצב. מחצית שנייה פחות טובה, פחות, אבל יעילה מספיק כדי לכבוש שער נוסף על ידי גיבור המשחק הזה, גל הראל.